וואן פלוס שבע, רק הוכרז לפני שבוע ימים והנה כאן כבר אצלנו ביד בישראל. זו הדגם של הוואן פלוס שבע פרו. אני אעשה התרשמות ראשונית, נפתח, נראה מה יש באריזה בשביל לדעת מה מקבלים, כי אוטוטו זה יתחיל להיות משווק בארץ. אז מבחינת האריזה, זו אריזה שמי שמכיר כבר יודע, לבנה, עם השבע מופיע, רגע אני אציא אותו. עם השבע, Go-Behind Speed ו-One פלוס 7, זה הדגם פה כפי שאתם רואים. מאחור הנתונים, ואם נציץ שנייה לנתונים, זה הדגם עם ה-6 גיגבייט רם ו-128 גיגבייט נפח אכסון, ו-Mירור גריי, וואו, מירור גריי, בואו נפתח את זה. אז כאן יש לנו, נזיז רגע הצידה ונראה מה יש לנו כאן, יש לנו את כנראה הניירת, אז כן, יש לנו, דבר ראשון אני רואה נרתיק, נרתיק גמיש, שאני בעד, זה עוזר מאוד לפחות להתחלה לפני שמישהו רוצה לקנות נרתיק מקצועי מה שנקרא. ובנוסף יש לנו את הניירת עם הסיכה בלה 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 ומדבקה. בסדר, אוקיי, לא מעניין. הלאה, המכשיר עצמו, שרגע, נשים אותו בצד, ופה מה יש לנו? יש לנו את הכבל, את הכבל, כנראה, לא כנראה בטוח, את טייפ C, ויש לנו את המתן, שהמתן הוא טעינה מהירה, וואפ, מה שנקרא WARP, שזה, במקרה הזה זה 30 וואט, כאן מה שיש לנו הוא מתן מאנגליה, עכשיו אתם יודעים מהיכן הגיע המכשיר, אבל זה מתן מאנגליה, כמובן שהיבואן הרשמי בארץ, סל נאו, שישווק את זה בארץ, יביא עם המתן הישראלי, למעשה רק זה משתנה, עם המתן הישראלי, שוב טינה מהירה של 30 וקט, שהם קוראים לה, רגע אחד, זה נתונים... הם קוראים לה וואפ. פעם זה היה דש, עכשיו זה וואפ. אז זה לנושא של משהו שיש בקופסה. ואם נלך למכשיר עצמו, שנייה לפני שאני אדליק אותו, אני אעשה איזה סיבוב קצר אה, אה, מסביב. אה, בצידו הימני אנחנו רואים שיש לנו את ה... אם זה ייתן רגע שנייה. Oh. יש לנו את הכפתור השתקה המחוספס שאנחנו כבר מכירים מלפניכם, יש לו שלושה מצבים, אחד, שתיים, שלוש, וכפתור ההדלקה, שכפתור ההדלקה אני ידליק בינתיים שיעלה, בסדר? בצידו השמאלי יש לנו את ה... כפתורי השמע, ווליום, עלה והורדה ואין שום דבר מעבר לזה הנה הוא עלה, בחלקו התחתון יש לנו את הספיקר מיקרופון, את השקט עינה, טייפ C וכאן מגירת הסים שמגירת הסים היא דואל סים, אני כבר יודע מראש לכן אני צודק, יש לנו אחד פה ואחד פה, שימו לב שאין כרטיס זיכרון, אין מקום לכרטיס זיכרון ומה עוד אין פה? אין שק האוזניות, אז קחו את זה בחשבון. ובחלקו העליון יש לנו את המיקרופון, ומה זה כאן? זאת המצלמה הקופצת, תכף נוציא אותה. מבחינת המסך אתם רואים מקצה לקצה, מסך של, רגע, לא רוצה את זה, מסך של 6.67 אינץ'. 2K ברזולוציה מאוד גבוהה, והוא 90 הרץ, שזה חדש לי ואני צריך לבחון מה זה באמת שווה, וכמובן HDR10 פלוס, שהיום זה כבר נהיה הכרחי. אין שום נוט, שום כלום, כי שוב המצלמה תקפוץ. מה שכן, אני אנסה רגע לתפוס את זה, הספיקר הוא כאן, אתם רואים כאן יש ספיקר, מאוד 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 בקטן. יש כאן את הספיקר ולמעשה הטלפון הוא סטרופוני שיש את התחתון ויש את העליון ביחד נותן לכם סטרופוני. אני עוד לא יכול לפתוח את המצלמה כי אני צריך להגדיר אותו אז שנייה אני אגדיר אותו בזמן שאני מגדיר אותו אני אדבר טיפה על הדגמים שמגיעים לארץ מה שמגיעים לארץ למעשה כרגע זה רק הדגם ה-One Plus 7 Pro. בכמה uh, תצורות שונות ובשני צבעים, מירור גרי ונבולה בלו. המירור גרי יגיע ב-6 גיגה בייט רם ו-128 נפח אחסון, והוא יעלה 3,350, היבואן סלנאו הוריד את המחיר שלו, ממה שהם uh, דיווחו בהשקה. הדגם של ה-8 גיגה בייט רם מ-256 יגיע בשני הצבעים, גם, גם באפור, גם בכחול. כאשר הוא יעלה 3,700 שקלים, והנבולה בלו יגיע גם בדגם הבכיר עם ה-12 גיגאבייט רם ו-256 גיגאבייט נפח אכסון, והוא יעלה 4,000 שקלים. יש עוד צבע שנקרא אלמון, סוג של חום, שאמור להגיע בנפח של 8 גיגאבייט רם ו-256 נפח אכסון, זה יגיע בסוף יוני. את הדגם הרגיל, לא הדגם הפרו של ה פלוס 7, הם יביאו באזור אמצע יוני לדברי סנאו, ואנחנו נחכה להצהרה שלהם מבחינת רמת המחיר. שנייה לפני שאני ממשיך, אני מזכיר לכם, נשמח מאוד אם תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, וביוטיוב תירשמו לערוץ שלנו, ואפילו תלחצו על הפעמון הקטן לקבל את כל העדכונים בזמן מיד שהם יוצאים. יעזור לכם, יעזור לנו, מאוד נשמח. אז לאחר שהגדרתי אותו, אני יכול לספר לכם שבגב המכשיר, כפי שאתם רואים, אין לנו שום חיישן טביעת אצבע, יש לנו את הפלאש שקיים ויש לנו שלוש מצלמות, שנייה אחת, שלוש מצלמות, שהמצלמה אחת היא 48 מגה פיקסל, המצלמה השנייה היא 16 מגה פיקסל צילום רחב, הווייד, ומצלמה שלישית היא 8 מגה פיקסל לטלפוטו שיש לה זום כפול 3 אופטי. עד היום היינו רגילים שתיים, כרגע יש, כאן יש כפול שלוש, זה מבחינת המכשיר עצמו, ומבחינת חזית המכשיר, אז יש לנו חיישן טביעת אצבע, שעובד מאוד מהר, עובד מאוד מהר, רגע הייתי יותר מדי מהר, <laughs> בסדר, עובד, עובד, מעט ניסיון שאני משחק איתו פה, אני בקושי נוגע והוא כבר מזהה אותו, אז זה מבחינת רשן, וכמובן המצלמה הקדמית היא מצלמת סלפי של 16 מגה פיקסל, וברגע שאתם לוחצים על הלחצן לעבור לסלפי, הופ, המצלמה יוצאת. אני אתקרב שנייה כדי שנוכל לראות את זה יותר, אני לוחץ על הלחצן, והנה המצלמה יוצאת, לוחץ שוב, המצלמה חוזרת, מצלמה סלפי של 16 מגה פיקסל. עכשיו נשאל כמה זמן המנגנון הזה יחזיק מעמד, רגע שנייה, אני מנסה לעשות משהו תוך כדי, הנה, יוצאת, נכנסת, יוצאת, נכנסת. זה משמיע רעש טיפה של המנגנון, אבל לא משהו קריטי. אז זה מבחינת המכשיר עצמו, מבחינת הצילום. Uh, כבר יש מכשירים עם קופצות כבר למעלה משנה ומשהו ואין יותר מדי תקלות של מנוע וכולי, אז uh, כנראה שגם כאן uh, זה יהיה ככה. המכשיר יש סוללה של 4000 מיליאמפר, שסוללה מאוד גדולה, אבל המכשיר יצטרך את זה בגלל הרזולוציה המאוד גבוהה של המסך. אבל יש לנו את המטעה, עם פטינה מהירה, אז אני מאמין שיהיו פה תוצאות uh, טובות. מבחינת מערכת הפעלה, מערכת הפעלה היא מערכת של אנדרואיד. אנדרואיד 9, אנדרואיד 9, כאשר הממשק ההפעלה הוא ממשק ההפעלה של החברה של וואן פלוס, האוקסיג'ן בגרוסה הזאת גם 9. מעבד הוא מעבד הכי חזק שיש היום הוא סנאפ דארגון 855, אז כך שהמכשיר אמור לרוץ. אז זהו הוואן פלוס 7 פרו. אשר יהיה משווק בארץ בחמישה לחודש, ליוני. הצצה ממש ראשונית, עכשיו נתחיל עליו את הסקירה המלאה, כדי לראות מה, מה הוא שווה. נשחק רגע עם המפסק של ה... זה גם רוטט, מה שאתם לא יכולים לראות, אבל זה גם רוטט. מכשיר מעניין ומסקרן שמאוד רוצה לבדוק אותו, במיוחד עם המצלמה החמודה והנתונים המופרעים של 12 גיגבייט רם, אני לא יודע אם צריך את זה. אז זהו ה-One פלוס 7 פרו, אני הייתי רון פיירמן, מאתר ג'ירפה עד לסקירה הבאה, פתיחת קופסה, התרשמות יושבית, מה שזה לא יהיה, תהנו.